מכונית מרוץ לכביש. שהוא בעניין לסייבר טראק. זו הטסלה סייבר טראק. 1,000,000 שקל על הכביש, רישיון ג' ונראית כמו מקרר אמן המטורף. אני כרגע בתוך GT3 מטורפת. אני לא יודע מה מבחינתכם שווה יותר, תישארו עד סוף הסרטון ותגידו לי בתגובות מה אתם חושבים. זהו, היה טוב? היה מדהים אחי, תודה רבה. באוקטובר 2015, וואי זה יותר מעשור כבר, התחלתי לצלם עם מצלמת וידאו כזו שהיה לכל יוטיובר ולוגר כזה. 2015, כולם היו מכניסים את היד ככה ומצלמים. וואו, איזה תקופה נוסטלגית באמת. בדצמבר 2020 החלטתי לקחת את זה צעד קדימה. אז הדבר שחשבתי עליו זה 90D, גם מצלמת 4K, 10-18, עד היום היא עובדת, עד לפני רגע באמת זה היה ה-go to lens שלי. אין דברים כאלה עם הטרייפוד ועם המיקרופון. הדבר הזה באמת היה הבייבי שלי בשנים האחרונות, עד אוקטובר 21 בערך. ואז אחרי שהוולוג התחיל להתפוצץ, החלטתי לשדרג שוב. וואו. ומאז בתכלס לא ממש שדרגתי את הציוד, אבל זה משתנה היום. נהגתי לחשוב שהציוד לא באמת משנה, העיקר שהסטורי יהיה קינג, ומה שיש לך בכיס זה מה שבעצם משנה לסיפור. כשאתה מצלם ולוג ואתה עושה את הדבר המלוכלך הזה, וכל רגע יש משהו מעניין, אז כן, מה שיש לך הכי זמין, אם זה המצלמה הענקית הזו, או טלפון, או לא משנה מה, כן, זה הדבר הכי נכון. אבל כשאתה בונה עסק, אז אתה צריך שכן יהיה לך את הציוד הנכון בזמן, וזה חלק מלמה אנחנו עושים את זה היום, ולמה אני קונה את מה שאני קונה כרגע. וואלה, אני מתרגש. ללחוץ על הכפתור. איך השם? יואב. יואב, אני איתי, תודה. תראו את הג'י קלאס הזאת. וואו. איזה ג'אן קרבון מטריף. בכל מט. וואו. האישה נתנה לי שם מבט רציני, אבל בתכלס מה שמעניין אותי זה המכונית, באמת. יאללה, בחזרה לסטודיו. אתם מבינים, כשקנון הציעה את הקנון R6, היא גם במקביל הוציאה שתי עדשות מאוד מטורפות, RF, ה-15-35-28 וה-14-35. וואו. מדהים, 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 מדהים. ככה זה עם 16 מילימטר, וככה זה עם 14 מילימטר. אולטרה ווייד, המסגרות יותר רחוקות. לא כזה הבדל כרגע, למרות ש-14-16 זה הבדל גבוה באחוזים, אבל כשמצלמים רכבי יוקרה מבפנים, כשמצלמים אינטריור של בתי יוקרה, המילימטרים הקטנים האלה הם מאוד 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 משנים. הלו. מה קורה? יש פה CTSV או משהו? כן. נייס. אחי, עצור הכל! 2 מריס! כסופה! יואו! אחי, הצגה! הכל בבלוג, מה יש לך? משהו בטוח, נזכרתי כמה זה קשה. אתם רואים את המפתח הזה? שייך למקום שעבדתי בו בשנתיים האחרונות. יש פה גם מכונית די מעניינת. כשאני עבדתי כאן, זה לא היה וזה לא היה. זאת היא ה-001 קריפטון, אבל עם החבילה של ה-FR. שזה אומר הג'אנט, אם אני לא טועה. זה גם אומר פה, הספוילר, כולו מקרבון פייבר, תראו איזה יופי. מדהים. גם המרות. קרבון פייבר, בוא'נה, הם יודעים מה הם עושים, איך זה נראה טוב. וכל אלקנטרה שבעולם בערך נמצא כאן בפנים. וה-7X קריפטון בצבע הסגול הזה גם לא הייתה כשהייתי כאן, והיא מגיעה רק עם הבלק אדישן, שזה אומר ברקס כתום מגיע סטנדרט, אבל הג'אנט השחור, ותראו כאן בפנים איזה יופי. תראו איזה יופי כאן. היא מעלה, מגיעה בריפוד לבן בלבד, עם המסך הכי ענק בעולם שראיתי בערך במכונית כזו. איזה מטורפת.
וואו, איזה צבע גם. אין ספק שחוץ מבטיחות, זיקר יודעת גם מה היא עושה בעיצוב. אנשים מדהימים, מכוניות מטורפות, אין מילה רעה אחת להגיד על זיקר. זה קודם כל פשוט לא זה. ובית, אחרי כבר כמעט שנתיים הרגשתי שאם להם אין מה לתת לי ולין מה לתת להם יותר ממה שכבר קרה, הגיע הזמן להתקדם הלאה. והפעם גם זה למשהו יותר מעניין. וואו, איזה אוטו. איזה יופי הסטיק הזה. איזה יופי. תראו את המושבי ריקארו האלה, תראו את היופי של הדבר הזה מבפנים. לא רגועה, המכונית הזאת היא לא רגועה בכלל. בדיוק סיפרתי לצופים שלי שאני מתחיל עסק חדש, של גם צילום וגם ליווי חברות, עסקים, אנשים, יזמים אסטרטגית, איך לצלם, איך להביא לידים, איך להגדיל את ה-ROI. ועכשיו נראה לכם מבפנים GT3 אדומה שכנראה נשמעת הכי טוב בעולם, היא כמו GT3 קאפ, באמת. יש פה מיקרופון שישמעו כל דבר כמו שצריך. וואי, איזה כיף. זה גם מדהים שב-GT3 יש לו עוד כל כך הרבה בסלט להגיע, ואנחנו עוד לא בקצה, פשוט יודעת לעבוד גבוה. מכונית מרוץ לכביש. אי אפשר. רואים את הספוילר שם מאחורה, אתם רואים את זה? וואו, איזה קוקפיט. מה חבר'ה, מישהו בעניין לסייבר טראק? אני מת, אחי. זהו, היה טוב? היה מדהים, אחי, תודה רבה. בכיף, גם הוא... אני בטוח שה2-3 דקות האלה יעשו להרבה צופים בתקופה שהיא מאוד מאתגרת אותנו מנטלית ופיזית. שזה יעשה לאנשים קצת שמח בבית, זה הכי חשוב. חבל על הזמן. שלי, תודה רבה. בכיף גמור, יא מלך. איך היה? לא צריך להגיד, אחי, צריך לשמוע. איך היה, אתה אומר לי? היה, אחי. But you're spending the night with me.